יופי. אז בוקר טוב לכולן, ואנחנו ממש מעריכות שאתן איתנו. הבוקר התחיל עם קצת דרמה, כי כמו שאמרתי, לא העליתי לייב לקבוצת משתנות שלי מאז אוקטובר, זאת אומרת, לא בדקתי שבעצם פייסבוק בינתיים שינו את התקנות שלהם, הרי כל הזמן הם משתנים, וכרגע הם משתנים המון לא לטובתנו, וכבר אני לא יכולה לעלות לייב של זום לקבוצה, אז ככה ממש קלטתי את זה, זה 20 דקות לפני שהתחלנו. אז אני ממש מרגישה שכל מיני הפרעות, גם טכניות וגם כל מיני, זה כל כך מובן ולא מפתיע. נכון שירלי? ללייב הזה. ממש. ודרך אגב, גם פעם קודמת לפני שנה כבר, שרציתי לצלם לייב עם סשה חזנוב על הכל, גם היו מלא מלא בעיות טכניות. את זוכרת עדי? את גם היית שם, לא יודעת אם את זוכרת, מלא מלא בעיות טכניות, וגם זה כאילו, זה תמיד ממש הבחוץ מהדהד את כל הפחדים והקשיים שלנו מול הביטוי. ממש. אז אולי נציג את עצמנו רגע, כי אנחנו רוצות שזה יגיע להרבה נשים ואנשים. אז שירלי רוצה להתחיל? את האורחת שלנו. אני שירלי נווה, אני היוצרת של הסדרה ירח חדש, שעוסקת בנשיות, ואשת רוח ואדמה, אפשר להגיד. אוהבת מאוד את האדמה, מחוברת לאדמה, אישה של ויז'נים, הרבה. איזה יופי. אז אני אלה הררי, ואני קוראת לעצמי האלה הנודדת כבר 4 שנים. אני נודדת בין קהילות שבטיות במזרח אפריקה, שמזרח אפריקה היא גם ערש האנושות וגם המקום שקורה לי שוב ושוב כל החיים האלה, ממש מאז הילדות שלי. ואני כאן כדי ללמוד מהידע השבטי, מהחוכמה הילידית שעדיין כל כך חיה כאן, בצורה שמאוד מאוד מרגשת. ובעצם בשנים האלה אני מעבירה את המסרים שלי, פתחתי פודקאסטים, פודקאסט משתנות לנשים ופודקאסט האלה הנודדת בנושאים כלליים יותר, של ידע שבטי, ואת הקבוצה, ובאמת הייתי באיזה מין פריחה כזאת, לפני השביעי, הייתי ממש בפריחה כזאת, והוצאתי פרקים, וראיינתי המון נשים מדהימות, ועליתי ללייבים בקבוצה, ואז קרה האסון הנוראי הזה, והאסון המתמשך הזה, ובהתחלה עוד הייתי כמו הרבה מאיתנו מאוד בנתינה, והעליתי לייבים לתמיכה, ועליתי אפילו עם כמה מין ערבי סיפורים כאלה מאפריקה, סתם כדי לתת לאנשים להתאוורר טיפה. וזהו, ובאיזשהו שלב פשוט זה היה מין צניחה חופשית לכמה חודשים, ולא יכולתי יותר מאז. אני לא מקליטה בפודקאסטים שלי, אני לא מעלה סרטונים, אני מעלה כל מיני סרטונים, אבל לא של אותי מדברת, ואני לא עולה ללייבים לקבוצה, כמובן מההתחלה זה היה לי ברור שהקול שלנו פשוט בצורה כל כך אלימה נקטע, אבל מין כזה הייתי בעידוד עצמי, עשיתי לעצמי כל מיני תזכורות, תקליטי לפודקאסט, כלום לא עבד. ואז ממש לא מזמן ראיתי את הפוסט של שירלי שכתבה על הפרק על הקול בסדרה שלה, וכמה היא נתקלת בקשיים, והיא שאלה איך זה מהדהד לנו, ואז הבנתי שאולי באמת זה יהיה חכם כאישה, לפתוח את זה למעגל יותר גדול, כי זה הרי לא משהו שרק אני עוברת. אבל תראו איזה מדהים, אני עובדת עם נשים כבר 20 שנה, ועדיין זה לא האוטומט שלנו להגיד, בתוכי היה לי ברור שזה לא רק אני, אבל זה עדיין לא האוטומט שלנו, להגיד בואו נדבר על זה אחיות, בואו נראה איך אנחנו
תומכות אחת בשנייה וצומחות מזה ביחד. אז זהו, אז שירלי, רק שתדעי שאני מאוד מעריכה את הקול שלך שמאוד נשמע, והפוסט הזה היה ממש בשבילי הזדמנות להבין שהגיע הזמן לצאת עם זה החוצה. אז אולי זה המקום גם להגיד שאת, בפרק על הכל, זה הפרק הרביעי בסדרה שעומד לצאת, וגם עדי שנמצאת פה, וגם את, שתיכן מצולמות בפרק הזה. עדי אולי יותר מהכיוון של, היא ממש, זה העיסוק שלה, מרפאה בקול, ובקול ובתדרים, ואת מביאה שם גם את התנועה באמת מהפחד המאוד גדול שלנו כנשים להשמיע קול בכלל, למקום של הכרה בעצמנו כחכמות השבט, כזקנות השבט, לא משנה כאילו איך נקרא לזה, כנשים שיש להם, שהקול שלהם כל כך חשוב, ובעיקר בתקופה הזאת אני חושבת שהתותחים רועמים ואין, הרבה מהקול שלנו אין לו לגיטימציה לבוא לידי ביטוי, אבל דווקא כאן ועכשיו הוא כל כך נדרש. כן. כן. זה מעניין מה שאת אומרת, כי זה מזכיר לי שבעצם כשסוף סוף הצלחתי לצאת עם הקורס שלי שהשתתפת בו בדרך השבטית, אז הפוסט הראשון שכתבתי זה היה עדינות בזמנים אלימים. כי ממש לא ידעתי איך אני משמיעה את הקול שלי בתוך כל הרעש והאלימות הזאת, המצמיתה הזאת. וזה ממש הקול, כאילו, כי הקול שלנו גם, כשאני חושבת על האינטואיציה שלנו על הרחם, זה תמיד לחישה. נכון? אתן יכולות להזדהות עם זה, זה תמיד לחישה נורא עדינה, שגם בגלל זה לפעמים אנחנו קשה לנו לשמוע אותה, בתוך כל הרעש של החיים המודרניים. אז להשמיע את הקול שלנו שהוא עדין יותר, בזמנים האלה זה באמת לא פשוט בכלל. שירלי, את רוצה אולי לספר קצת מה הקשיים, כאילו, למה בעצם, או איזה קשיים את חווה עם הפרק הזה? איך זה מתבטא? קודם כל, אני חושבת שאני חווה אותם מכמה סיבות. הראשונה היא שהנושא של ביטוי וקול, אצלי, באופן אישי, הוא מאוד מופעל בחיים האלה. כלומר, אני מאוד, המסע שלי מאוד מתבטא בנושא הזה. וכל פרק בעצם שאני יוצרת בסדרה ירח חדש, הוא סוג של מסע ריפוי בנושא מסוים שקשור לנשיות. אם זה דימוי גוף, ואם זה מיניות, עוד לא הגענו לשם, ואימהות, ועולם הרגש, וחזון והנהגה נשית, שזה עוד נושא מאוד מעניין שגם קשור לעכשיו. ובגלל שלי יש קושי בביטוי, אם הייתם רואות אותי כאילו בפודקאסט הראשון שהקלטתי כשהסדרה התחילה לצאת, היא התחילה לצאת לפני 3 שנים, והזמינו אותי לפודקאסטים, ואם אתם תקשיבו עכשיו, כל כך אני חסרת ביטחון בקול שלי ובביטוי שלי, ואני מאמינה שגם עדיין אתם יכולות להרגיש את זה. כלומר, זה לא שזה נעלם, אבל אני ממש עוברת מסע עם זה. אז זאת כנראה הסיבה הראשונה. סיבה השנייה זה שלכל יש כל כך הרבה רבדים, ממש המון רבדים, קול במערכות יחסי, קול פיזי, למשל שיש נשים שיודעות לדבר בקול כזה רדיופוני, וזה מאוד נעים להקשיב להם, ואני נגיד, כאילו תמיד הקול שלי עולה למעלה, ודרך השמעת קול במיניות או בלידה, שזה דברים שלפעמים בגדול אנחנו רגילות להשתיק,
או רבות מאיתנו, יש לנו איזה תנועה של השתקת הקול של עצמנו בכל מיני מקומות, אז אצל כל אחת זה יכול להתבטא במקומות אחרים, אבל זה לא מובן מאליו לאישה, אני חושבת, להשמיע את הקול הפראי החייתי שלה במיטה, או כאילו במעשה אהבה או בלידה, כאשר זה בעצם הדבר שהכי מאפשר פתיחה והתמסרות ולהיות אחד עם הדבר שקורה. אז זה עוד רובד, ויש באמת את הרובד של להשמיע קול נשי ברמה הציבורית, במרחב החברתי, אז יש המון רבדים ולפעמים קשה לתפוס אותם, כי כאילו באמת כמו שאמרת זה קול עדין, זה קול אינטואיטיבי, איך מבטאים אותו, מה ההבדל בין קול גברי לקול נשי, זה מאוד מאוד עדין ובניואנסים. ונראה לי שהסיבה השלישית שהפרק התעכב מאוד מלצאת, זה קשור גם באמת לשביעי באוקטובר, שבעצם א', הוא כנראה לא יכל לצאת לפני זה, כי כרגע הנושא של הביטוי והקול שלנו מאוד מאוד כאילו צף. הנה אנחנו פה, וזה כבר הפודקאסט או לייב השלישי, לפחות אני חושבת שאני מזמינים אותי לדבר על הנושא הזה מאז השביעי באוקטובר, כי אני ממש מרגישה שיש לנו קריאה עכשיו כנשים להשמיע את הקול האותנטי שלנו, ואני גם ממש מרגישה את מה שאת אמרת, שזה מאוד מאוד קשה, מהמון סיבות, שאם תרצי עוד מעט כאילו ניכנס להם. בטח. רשמתי לי כמה דברים להגיד, כי קודם כל מה שעלה בי כשהתחלת לדבר זה שאני דווקא מרגישה אותך מאוד בטוחה, אבל זה ככה באמת הרבה פעמים שבתוכנו יש חוסר ביטחון, אבל זה לאו דווקא מרגישים את זה מבחוץ. וגם הפוסטים שלך בתקופה האחרונה במיוחד הם מאוד מאוד אמיצים, זאת אומרת את מאוד מצליחה להשמיע את הקול שלך דווקא. כן, בכתיבה יותר קל, אבל גם באמת שזה בא עם גלים של כמה חודשים באמצע שאני לא מוציאה מילה, כי אני חייבת להתבשל בתוך עצמי ולהבין, והכאוס, המציאות היא כל כך far out, כאילו היא כל כך לא נתפסת, קשה לתפוס אותה, והכאב, וקשה להישאר עם לב פתוח, אנחנו נורא מנסות להגן על עצמנו מכל הכאב הזה, ואיפשהו המחיר של זה קצת לסגור את הלב הרבה פעמים, וגם באמת שכמו שהרבה אנשים אומרים שהם התפכחו בעקבות השביעי באוקטובר או שינו דעה, אז פתאום כל מה שידעת והיית נורא בטוחה בו הוא כאילו קורס, או הוא מועמד למבט מחודש, ואת לא ממש, כאילו, מה האמת עכשיו? מה האמת? מה להגיד? זה המון שאלות. כן. זאת הסיבה גם קודם כל גם אני לכתוב זה יותר פשוט, גם לדבר כאן בלייב זה הרבה יותר פשוט, כאילו זה גם מעניין למה הקושי שלי הוא, כן זה מתקשר, כי הקושי שלי הוא להקליט את התובנות שלי, את המתנות שלי, את מה שיש לי לתת, אני עם עצמי, כאילו זה הקושי שלי, כי גם לעלות, בסופו של דבר לחזור ללמד הצלחתי, אבל להביע את התובנות שלי, ואני חושבת שזאת הסיבה גם שאני מרגישה הדרך שלי לתת, אני לא יכולה לדבר על פוליטיקה, אני מעולם לא התעניינתי בפוליטיקה, אני לא מבינה בפוליטיקה, ואם אני מנסה להבין זה בלתי אפשרי הרי, זה בלתי אפשרי,
להבין את ההיסטוריה, את הפוליטיקה. אז הדרך שלי זה לתת באמת את הנביאה הזאת שיש מתוכי, שנוגעת באנושיות של כולנו. וזאת הדרך שלי להביע את עצמי ולתת את המתנות שלי. כי כל דבר אחר זה פשוט לנסות להיות בתוך הרעש הזה, וזה בלתי אפשרי. זאת אומרת, אי אפשר לעמוד ליד התותח ולנסות לדבר. אבל אם אני מדברת ממקום אחר, בקול שהוא ניסה, כמו, לא יודעת, יש לי עכשיו דימוי כזה, שהוא ניסה על הרוח כזה, ואז מי שמסוגלת או מי שמסוגל להקשיב, שומעים את זה. כאילו זה מה שאני מנסה לעשות. זה ממש מעניין מה שאמרת עכשיו, כי אני באמת חווה, ממש בחודש האחרון אני מגלה כמה קול נשי הוא מהדהד בצורות שאנחנו לא מודעות אליהן, שאנחנו לא צופות אותן. אני אתן דוגמה. יש אחד הפוסטים שכתבתי מאז ה7 לאוקטובר, הוא היה, זה גם קשור מאוד לקול, וזה גם נושא שעולה בפרק של ירח חדש, על הקול, שיש לנו צורך עכשיו כעם לבטא את הכאב שלנו בצורה קולית, בצורה גופנית, ביללות, בצרחות, בקינה. עכשיו, קינה זה משהו מהעולם, אני מאמינה שלך, אני מאמינה זאת אומרת של השבטים הילידיים, יש להם באופן מובנה, כשקורה משהו, אסון כלשהו בקהילה, יש להם, תגידי לי אם אני צודקת, איזשהו טקס משותף לכולם של לפרוק את האנרגיה הזאת מעליהם באיזושהי דרך, כן? זה משהו. בטח. ואצלנו בתרבות המערבית זה הלך ונעלם, היה לנו מקוננות, כאילו עד לא מזמן, סיפרו לי שב-73 עוד היו פה מקוננות, אימהות מרוקאיות שהיו בוכות על הילדים שמתו במלחמה, וממש עשו את זה כמקוננות, אבל היום אין את זה, ואני הרגשתי שזה מאוד חסר לי, כאילו באופן אישי, שיש בי המון אנרגיה, המון כאב, המון זעם, המון רגשות שאני צריכה לפרוק, ואני צריכה מיכל, ואני לא רוצה להיות לבד עם זה, אני רוצה שכולנו נהיה עם זה. אז כתבתי את זה בפוסט, ואז מישהי קראה את הפוסט הזה, ושלחה לי הודעה ואמרה בואי נעשה את זה, והוקמה קבוצת וואטסאפ, ומפה לשם נוצר אירוע שקראו לו, הוא לא היה בדיוק מה שהיה הוויז'ן שלי, אבל הוא היה אירוע סופר עוצמתי, שקראו לו פותחות שערי שמיים, וזה היה בעצם מתופפות מכל הארץ, ונשים באופן כללי, הגיעו לכיכר החטופים ועשו שם עבודה קולית של טיפוף ושירה ותנועה בספירלות, והגיעו המון נשים וכולם לבשו לבן עם קצת צהוב, וזה היה כל כך יפה גם ויזואלית וכל כך עוצמתי. הבן זוג שלי אמר לי, אתה יודע, כאילו באתי ציני, וזה היה הדבר הכי מרגש שראיתי בחיים שלי או שחוויתי. וזה היה, הקריאה שם הייתה אני שבה הביתה, אני שב הביתה, זה היה, רצינו להחזיר את החטופים, זה היה די בתחילת המלחמה. שבוע אחרי זה הייתה את העסקה הראשונה של החטופים, אז אני לא יודעת אם זה קשור, אבל מי שהייתה שם מרגישה שזה גם עבד ברמה הזאתי, ומאז אנחנו ממשיכות ככה, כל אחת בתוך עצמה לחשוב בחוסר אונים מאוד גדול, מה אפשר לעשות? מה אפשר לעשות? כאילו, לנוכח המציאות הקטסטרופלית שלנו, ואנחנו די חסרות אונים ולא יודעות, כאילו, ומה שמעניין זה להרבה נשים עולים ויז'נים משותפים, ויז'ן של כל האימהות עולות, נותנות ידיים ועולות לעזה, הולכות לעזה, נכנסות
כדי להוציא את הילדים. זה דברים שעלו להרבה נשים במקביל. דברים שגם אני שמעתי מנשים. כן, עוד בלילה, חזיונות, רצון ממש, בלתי נשלט. כן, מישהי שהבן זוג שלה היה צריך כאילו להגיד לה לא, את לא הולכת. ממש ברמות כאלה. וואו. כן. נכון, כי אני מאמינה שאנחנו חייבות לעשות את הדברים האלה ביחד, והנה שוב, יש לנו ויז'נים ומאוד קשה לנו הרבה פעמים גם לתקף אותם, כי זה כמו שאמרת, זה קול נורא עדין וגם נורא הזוי, כאילו, בוא נלך לאט. עם הטוב. כן, ובכל מקרה, מסתבר שהרבה נשים מארגוני המחאה הנשים ראו את האירוע הזה שהיה אז, שעשינו בכיכר החטופים, אימהות בחזית, נשים עושות שלום, אימא ערה, כל מיני ארגונים כאלה, ראו את זה ומאוד ננגעו מזה. אנחנו לא ידענו את זה, אבל לפני חודש הם פנו אלינו כאילו לקהילה הרוחנית בישראל כדי שנשתף פעולה איתם, כי הן מבינות שהתדר שהן פועלות בו, שהן מדהימות והן עושות עבודה מדהימה, אבל הן עדיין פועלות בתדר זכרי של מלחמה, ובעצם מאוד קשה להפסיק מלחמה, או אולי בלתי אפשרי להפסיק מלחמה על ידי תדר של מלחמה. אנחנו... בא לי לשמוע את הבנות, אתן רוצות לדבר? עדי, מישהו, ורד, כן, נועה, אני אשמח. רעות. שירלי, אני מרגישה שאת ממש צודקת, המשפט האחרון שאמרת, ואמרתי, כן, זה בדיוק זה. הסיבה מלכתחילה בעיניי שאנחנו לא משמיעות את הכל, זה כי אנחנו מכשפות רבות עוצמה, שהאמינו לכל מיני סיפורים על זה שאנחנו לא עוצמתיות. ובגלל שאנחנו כל כך רבות עוצמה, ואנחנו האמנו, אז אנחנו בראנו מציאות, על ידי הכוח של האמונה שלנו, בראנו מציאות של קטנות, את המעצורים האלה זה אנחנו בראנו כי האמנו. כשהשתיקו אותנו, כשאמרו לנו תהיי יפה קטנה ותשתקי, כשאמרו לנו את צריכה לשרת את הגברים בעולם הזה, כשהכניסו לנו את המסרים האלה בתור ילדות ובתור בוגרות ובחיים, אז ככה זה התחיל. ולקחנו את זה ואנחנו חיות עם זה, ועכשיו בדיוק כמו שאמרת, אנחנו לא יכולות באותו תדר של מלחמה להביא שלום. ומה שקורה עכשיו, עכשיו הוא בסדר גודל כזה, שזה לא להשתיק, לא להגיד תהיי יפה ותשתקי, זה ממש, אנשים נפגעים, אנשים חווים הרבה הרבה סבל, וזה מאוד מפתה אותנו להיות בתגובה למציאות. וכשאני בתגובה למציאות, אז אני יורדת בתדר שלי כשאני בתגובה. זאת אומרת, כל העולם תוכן הזה של מה עושים ממה שהם עשו, מה עושים ממה שהם עשו, זה כבר מוריד אותי מיזימה של מי שאני. זאת אומרת, שאני שלמה עם מי שאני, אני מסכימה לעצמי לבטא, אני מסכימה לעצמי להיות. אז זה בכלל, זה מלחמה של צללים, זה צללים שבאים להסיט אותנו ממי שאנחנו. בגלל זה לא היה מספיק להרוג את המכשפות של אז, היה צריך להעלות אותן על המוקד. היה צריך ליצור איזושהי טראומה מאוד מאוד חזקה. אם את תתחברי לעוצמה שלה, זה מה שהולך לקרות. ובעקבות כל זה, אנחנו הקטנו את עצמנו, וכן, מהמקום הזה באמת, אני גם ראיתי שירלי, את מה שאת אומרת, את האירוע הזה, גם צומררתי, של אנשים בכיכר שהיו עם התופים ועם הכל וכל זה. והפוקוס שלי אישית בימים האלה זה איך אני מאפשרת מנקה ומאפשרת לעצמי להאמין
במי שאני באמת, לדעת מי שאני ולהיות את מי שאני באמת, כדי שאני אוכל כמה שיותר להביא, ואז הביטוי הוא יותר קל, כי כשאין לי ספקות, הספקות זה כמו מעצורים, הגרון שלנו זה כמו חליל. הספקות, זה יושב לנו ככה ועוצר אותנו. אז בעיניי העבודה זה לנקות את הקולות הפנימיים האלה שמפתים אותנו לפחד, לספק עצמי, לכל זה, ואז הכל מעצמו יותר קל לו. מה שמרעיד אותו זה הספקות, זה הפחדים שלנו. מה שפותח אותו זה ההסכמה שלי להיות מי שאני כאן, זה כל העבודה בעיניי. וזה הרבה עבודה. כן. אני ממש, אני רק אגיד שאני ממש מתחברת מה שאמרת על התגובתיות, שלא פועלים מתגובתיות, כאילו פעולה מתגובתיות היא משאירה אותך קטן, ובגלל זה היה לי מאוד מאוד ברור ב8 באוקטובר לא להילחם, כי זה היה לי ברור שה7 באוקטובר נעשה על מנת למשוך אותנו למלחמה, ושאנחנו צריכים להיות סופר חכמים ולהבין שאנחנו לא משחקים לידיים של מחרחרי המלחמה באשר הם, אוקיי? כן, וגם באמת על הנושא של הספקות והציניות, שהיא גם ביטוי של פחד, לדעתי, פחד מהאמת העמוקה, מהעוצמה העמוקה, הציניות כלפי כל מה שהוא רוחני, ושהוא כאילו לקרוא לזה נאיביות ופנטזיה, ועכשיו זה בבחוץ, אבל זה ממש גם בתוכנו. אני רק אשים את הסיפור שהתחלתי קודם, ואני אגיד שהתוצאה של זה, שמה שקרה זה שעכשיו יש פעולה משותפת של כל הארגוני נשים עם הקהילה הרוחנית בארץ, וזה קורה ביום חמישי, וזה נקרא תפילת האימהות, וזה יהיה על גבעת התצפיתניות בעוטף עזה, איפה שהקול הנשי בעצם הושתק, הקול של התצפיתניות, ואנחנו באות להחזיר שם קול אמהי, שאין בו יותר מדי מילים, אנחנו לא אומרות מילה כלשהי, אבל אנחנו רוצות להחזיר את החיים, כאילו את קדושת החיים, את הבחירה בחיים, ולחבר אותנו קודם כל, אותנו, כמו שאת אמרת, עדי, להחזיר את עצמנו לעצמנו רגע, כי אנחנו מאוד חשובות עכשיו, ולהעביר רפואה, ומשם אני מאמינה שזה ידהד, וגם נעשה עוד פעולות, וכך הלאה. אז זה על ההדהוד של הכל, כמה הוא מהדהד, איך כאילו זה התחיל לפני המון חודשים, וככה זה קרה, וגם על הספקות שבעצם עכשיו בתוך הקבוצת הפקה של הדבר הזה, ובכל מי שאנחנו מזמינות להשתתף בדבר הזה, עולים המון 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 ציניות וספקות. אפשר להצטרף לשיחה? כן. אני אנסה להבהיר את עצמי. קודם כל אני לא מרגישה לא מושתקת, לא מוקטנת, לא קורבן. אני לא יודעת איך להציג את הדברים, אבל אף פעם לא הייתי כזאת, ואני גם, אני לא אוהבת את ההתבוססות הזאת בתוך קורבן. לא משתיקים כל נשי, בטח לא בארץ. זה לא נכון. השאלה איך עושים את זה. אז קודם כל, יש לי התנגדות עזה להגיד שלום, שלום, שלום. תתבונני גם שיש צד שני. יש בצד השני, ואני מתעסקת בהיסטוריה. האסלאם במקום אפל, והם לפני 7 באוקטובר, אנסו, רצחו בסוריה ובלבנון, וזה לא מעניין אתכם, זה לא מעניין אתכם, זה לא חשוב לכם, רק כשזה מגיע אלינו פתאום, אוי אוי אוי, מה קרה? הדברים האלה קרו, הם מזעזעים, וצריך לדעת גם להתמודד עם זה. אי אפשר להגיד שלום שלום, זה מנותק, זה לא נכון. אם רוצים להתמודד עם המציאות, צריך להבין את המציאות, שיש בה גם חושך.
אנסו, רצחו נשים, עשו את זה במקום נוראי וצריך להתייחס לזה. השאלה איך עושים את זה, בלי להיות חלק מזה, בלי להתבוסס בתוך זה. אין לי מושג איך עושים את זה, אני לא יודעת, אבל אני חושבת שאת בדיוק במקום שנמצאים בו הגברים הכוחניים, בדיוק באותו מקום. לשתוק ולהתעלם מהאלימות המזעזעת בסוריה, בלבנון ופה, ואצלנו, זה חמור בעיניי בדיוק כמו להאמין שהפתרון הוא רק כוח. זה לא עובד ככה. איך מתייחסים למציאות המורכבת הזאת? היא מורכבת. אני, החברות שלי, אחותי, בנות הדודות שלי לא מושתקות. אנחנו לא יודעות מה לעשות עם המורכבות הזאת, איך להביא אותה לידי ביטוי. אין לי מושג איך. את רוצה ללכת לעזה? את רוצה? אני לא. את באמת מאמינה? כי הרי מה יקרה בסוף? שמרוב ההתעלמות שלך בסוף תעזרי בכוחות צה"ל. מה, השתגעת? מה זה החוסר? רגע, אבל רגע, סליחה. אני רוצה רגע למקד אותנו, כי אנחנו לא התכנסנו פה ללייב על לפתור את המצב. לא, אבל אתם מדברות אז רגע, על אז זה. שנייה, אז אני שומעת את כל מה שאת אומרת, ואני שומעת שקודם כל את שותפה עם כולנו בתחושה של חוסר האונים. נכון? אבל באמת הלייב הזה, וזה גם מה שאני אמרתי בהתחלה, אני לא מתעסקת בזה, אני לא יודעת איך לפתור את זה, אין לי מה לתת בעניין הזה, אבל אני חושבת, אני גם אתן סליחה לשירלי לענות, אבל אנחנו מדברות פה על אנחנו בתוך עצמנו, עם עצמנו, וגם העניין של הקול הנשי, אם את לא מרגישה מושתקת, איזה יופי, אבל בהחלט יש, סליחה, אם את מדברת על היסטוריה, יש מהלכים כל כך דרמטיים בהיסטוריה, ואם אני אחרי השביעי מרגישה שאני לא מסוגלת לדבר ולא מסוגלת להקליט את עצמי, אני לא מתעלמת מזה ואני לא הופכת את עצמי לקורבן. אני ממש לא קורבן, אני לא חושבת שיש בזה קורבנות. אבל אני שומעת את מה שאת אומרת, אני הייתי רוצה להתייחס על הצדדים שקשורים ללייב הזה. ואת אומרת ממש דברי טעם, אבל זה פשוט לא ללייב הזה, בסדר? אני לא רוצה שנסחף, וגם נסחף מתוכנו החוצה, אנחנו רוצות להתעסק בעצמנו כרגע. אבל זה בדיוק מה שאני מנסה להגיד, יש מציאות מורכבת ומסוכסכת, איך אני לא כמושתקת, אני לא חטפתי שיתוק מהמצב הזה, אני רק שואלת את עצמי, מתוך המצב הזה, איך אני מגיבה? זה אני לא יודעת, אבל שמעתי את שתי אנשים מדברות על זה שהן מוקטנות ומושתקות, אני יודעת לעמוד מול הכוח הגברי, רק איך לעשות את זה אין לי מושג, אני לא יודעת. בסדר גמור, תודה. שירלי, את רוצה להגיב לזה? רק להגיד בעיקר שהשלום הלך לנו גם בתוך עצמנו, נגיד עם ישראל, אנחנו בתוך עצמנו מאוד לא בשלום, אחד עם השני, ואני חושבת שאולי לא יודעת, אני חושבת שמה שהולך לקרות ביום חמישי הוא בעיקר מכוון לשם, למקום שאפשר להיפגש בו דרך זה שכולנו רוצות בטובת הילדים שלנו, אנחנו רוצות ילדים חיים, רוצות לחיות. אני גם אספר שלמי שלא מכירה אותי שאני בחודשים האחרונים מלמדת את שפת השלום השבטית, כי במיוחד מאז השביעי פתאום ראיתי יותר בצורה בהירה שאני בעצם מסתובבת עם אנשים שהם השפיות והשפי התקשורת, אני קוראת להם, יודעים לפתור כל בעיה, ואפילו לא מגיעים לשלב של הכעס, פשוט הכעס לא נדרש, זה לא שאין להם רגשות, הם מאוד רגשיים, הם הרבה יותר פתוחים מאיתנו. אם דיברת על ציניות, אז אני התחלתי לרפא את הציניות שלי במסע הראשון שלי לאפריקה, בגיל 26, המסע הארוך הראשון. ציניות זה הגנה, אנחנו בארץ כולנו קיפודים עם קוצים למעלה,
ו... ובאמת היכולת, שזה ממש בידע הילידי שלנו, שאיבדנו, לחיות בשלום, אלה עם אלה, עם השכן שלי, עם השכנה שלי, שבטים עם שבטים אחרים, וזה מה שאני עכשיו מנסה להביא. אז זאת אומרת, זה אפשרי וזה זר לנו לגמרי כרגע בארץ. הדבר היפה שראיתי זה שבאמת, אני עכשיו בסדנה השנייה שלי של תקשורת שבטית, ראיתי שזה כל כך אנושי, כל כך שלנו, כל כך פשוט, שאני מקבלת כבר פידבקים שפשוט אפשר להביא את זה ליום יום, לאיך שאנחנו פוגשות אחת את השנייה, איך שאנחנו פוגשים אחד את השני, ובאמת זה אנחנו כן יכולות לעשות, אנחנו כן יכולות להשפיע על השלום בינינו. כשאני פוגשת מישהו, האם אני באה אליו בשלום, או האם אני באה אליו בציניות שזה לא בשלום, אם אני באה אליו באלימות שזה לא בשלום. אבל תרשו לי רגע לקחת את הדיון יותר פנימה, אוקיי? התחלנו, דברים שאת אמרת בהתחלה, שירלי, אז נורא הקישו לי על הקול שלנו באופן כללי, על הקול הנשי. ואני רוצה לשתף שכשאני הייתי ילדה שקטה מאוד, ביישנית מאוד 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 מאוד, וזה שאני בכלל מדברת ככה איתכן, זה ממש לא מובן מאליו בשבילי. אני זוכרת שבאוניברסיטה למדתי אנתרופולוגיה, הכל היה נפלא, כי זה לימוד באולמות גדולים, נכון? כאילו אני בטוחה, לא צריכה לדבר, עד שהגעתי לשלב של סמינר, שישבתי עם כמה אנשים בחדר אחד, ואז כל אחד היה צריך להציג את הסמינר שלו. ואני פשוט, הקול שלי רעד, ואתם שומעות עכשיו, הקול שלי רעד, הגוף שלי רעד, ופשוט התפללתי שלא רואים בחוץ את כל מה שחוויתי בפנים, אבל בטוח הרגישו הרבה מזה. זה היה, ככה הייתי, פשוט אני לא דיברתי. ונכון, אף אחד לא אמר לי תשתקי, אבל כן יש משהו בהיסטוריה שלנו. אני באתי מבית תימני משני הצדדים, מהיסטוריה של באמת נשים שסבלו מאוד, חיתון ילדות ומכל טוב, והדברים האלה משפיעים עלינו, זה לא חייב להיות משהו שקורה לי בחיים שלי. ובשבילי, בחוויה האישית שלי, מה שקרה לי אחרי השביעי, זה שצפו לי המון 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 טראומות. זה בעצם היה הפרק היחידי שהצלחתי להקליט בפודקאסט אחרי השביעי. קודם כל הטראומות שלי כילדה שגדלה בארץ, שזה מזעזע, דברים שכאילו הם רגילים לנו, ילדה שחולמת בלילה על מחבלים. זאת אומרת, זה לא נורמלי, אנחנו לא אמורות לחיות ככה את החיים שלנו. אני חושבת שעלה לי זיכרון מאוד חזק של אלימות מינית. לא, אני טפו מקווה מאוד שזה לא מהחיים האלה, אבל כמו שרחל, נכון? כמו שרחל אמרה, היה אונס, הייתה התעללות, היה רצח מזוויע, וממש הרגשתי שזה אומר לי, ואני לא נוטה לחשוף את עצמי ככה, אבל שזה בעצם אומר לי, מה חשבת לעצמך? כאילו, יש גברים כאלה בעולם, מה חשבת לעצמך? יש גברים כאלה שמסוגלים לעולל לך את זה, אז כדאי שתהיי בשקט כדי להגן על עצמך. זה מה שאני מרגישה שבעצם במין בום כזה, במין קיבוץ כזה, כמו שעדי אומרת, כאילו, אהבתי את המילה חליל גם, כאילו, מה חשבת לעצמך? שאת תלכי ותדברי ויקשיבו לך, ובעצם מהשביעי אני מנסה לאט לאט, לא יודעת מה, לעלות או לפתוח או לחזור לעצמי, אבל אני חטפתי מכה, אנחנו חטפנו מכה, אני מאמינה. לזה מהדהד למישהי, מישהו רוצה לשתף? אני יכולה לשתף שדיברתי עם אחותי קצת אחרי השביעי באוקטובר, ואמרתי לה, אני כאילו עם חלומות שואה, כזה, עם חלומות בריחה כאילו גם עכשיו היו לי, בחודש האחרון, השביעי באוקטובר קורה, כאילו שוב, ואני בורחת, ואומייגאד, איפה הילדים שלי?
שרתי אותם שמה, וכאילו זה, ולאחותי באמת מה שעלה, או החלומות שלה, זאת אומרת, זה היה באמת יותר קשור, גם זה לא קשור לחיים שלנו האלה, ככל הנראה, אבל הנושא של הפגיעות המיניות, כן. אז אין ספק שאחד המופעים של טראומה הם פשוט כאילו שיתוק והשתקה עצמית. נכון, וואו, לא חשבתי על זה. זה גם משהו שבאמת עכשיו יש הרבה יותר, בשנים האחרונות, הרבה יותר מודעות לטראומה, ובאמת להבין את התהליך הזה. כן, למה גם. לאנשים לוקח כל כך הרבה זמן בכלל לדבר, שזה עוד פעם הכל. נכון. אני רוצה להגיד שההקטנה העצמית היא מאוד משתלמת. יש לה, יש הרבה רווח. לדוגמה, אני בשימוש שלי בהקטנה עצמית, אני שמה לב שאנשים הרבה יותר אמפתיים אליי. וזה הרבה יותר מעורר אמפתיה להיות מישהי שלא בטוחה בעצמה, להיות מישהי שהיא כזה קצת, אני גם מאוד גבוהה, אני בדרך כאילו הייתי הרבה שנים הולכת קצת ככה. נגיד אם אני באה לשיר שיר, אז כאילו להקדים את ההקדמה בכזה, אל תהיו מאוימים ממני, אל תקנו לי, אני בסדר, אני בטוחה. זאת אומרת, יש איזשהו שדר כזה שחשוב לנו רגע לוודא, רגע, לא הולכים לפגוע בי, ויש הרבה רווח שכביכול, אני אומרת במרכאות רווח, כן? כי בסופו של דבר את פוגעת בעצמך כדי שלא יפגעו בך. אז הרווח הוא לא אמיתי, אבל הוא הישרדותי כזה. בדיוק. הוא כן אמיתי, אבל הוא הישרדותי. כן, כן. כן, ואז אני מקטינה איום, אני מונעת איום, כי כשאני חוויתי פגיעה בעבר, אני רוצה למזער את הפגיעה שאני עלולה לחוות עכשיו. ואם אני עדיין נשארת במקום הזה ולא עושה מאמצים לחיות את הנשמה שהיא אני, ממש מאמצים. כאילו הברירת מחדל במציאות זה נראה שדברים יבואו, אם אני לא באמת אשים את עצמי במודע בבריאת מציאות חדשה, אז הדברים יבואו להוריד אותי. הספקות והפחדים והדברים האלה. אתן יודעות, שוב בעניין של טראומה, כשאנשים חווים פגיעה, אז יש, כאילו היו 3 מצבים, דיברו על 3 מצבים, freeze, fight או flight. ועכשיו הוסיפו עוד אחד, פון, שפון זה כאילו הבמבי הקטן, ממש ככה שעוד מתחבא בתוך העשב, שאמא שלו הולכת לחפש אוכל, וזה בדיוק על זה את מדברת, עדי, כאילו הפון, אני נחמדה, אני קטנה, אני זה. ממש, וגם אם תשימו לב, גם בתעשיית המוזיקה, גם בתעשיית הסרטים, האישה הנחשקת, האישה שהיא הכוכבת של הסרט, האישה שהיא הוואו, הן מאוד ילדיות, הן מאוד, עם קול מאוד גבוה, הן מאוד כאלה מרצות, וזה מי שאנחנו אומרות לשאוף להיות. נכון, עכשיו, כן. לגמרי. ואני מאמינה שכל מי שנמצאת כאן היום, אנחנו כולנו רוצות אחרת, וכולנו בדרך שלנו עושות אחרת. וזה ממש לשחות נגד זרם, ממש אנחנו שחות נגד הזרם. זה ממש, הייתה לי מורה מדהימה שאמרה שאנחנו כמו הדגות סלמון שחוזרות הביתה. ואנחנו חוזרות הביתה, אבל זה קשה נורא, זה קשה, זה מתיש, זה ליפול לספקות, לקולות החיצוניים ששמחים לעזור לנו להישאר בשקט. זה סיפור, וגם זה המון, באמת לחזק, שירלי שאת אמרת שהמתופפות, אמרת משהו כמו שחלקכן מרגישות שאולי זה
זה תרם. אז אני מרגישה שבטוח זה תרם, לא ידעתי על זה אפילו, אבל זה בטוח תרם, זה בטוח הזיז אנרגיה. ולשנות מציאות זה לא רק להילחם, זה לא רק ללכת לדבר עם לא עם ראש הממשלה, כי אין עם מי לדבר, אבל לא יודעת, עם מנהיג מסוים. גם ככה משנות אנרגיה. ומה שאני לומדת כאן מאוד, בכלל, מנשים בכלל, אני לא מאמינה שכולנו מכשפות, אני מאמינה שחלקנו מכשפות, אבל לא כל אישה היא מכשפה. בכל אישה יש קסם וכישוף, אבל לא כל אישה היא מכשפה זה תפקיד, כאילו זה לא כל אישה. אבל מנשים בכלל אני לומדת פה המון ענווה. זאת אומרת, זה לא צריך לבוא ולהגיד, אתן רואות, זה אנחנו עשינו את זה, אבל מצד שני גם לא להקטין את זה. ואפשר להגיד, אנחנו עשינו משהו מדהים, עשינו משהו עוצמתי, אנחנו מאמינות שזה השפיע. אני רוצה לספר שבפרק של ירח חדש של הכל, מדברת שם הרבה, גם מצולמת שם רות נצר, שהיא פסיכולוגית יונגיאנית, מרתקת, שכתבה הרבה ספרים, מסע הגיבורה וזה, והיא שמה בפרק מביאה הרבה מיתוסים, ואגדות באמת, וסיפורי, אפילו גם סיפורי מהתנ"ך, שהמסר התת-קרקעי שלהם הוא באמת לנשים להשתיק את עצמן. ואחד הסיפורים, באופן אישי, כאילו הסיפור שאני הכי ננגעת ממנו, ממש כאילו story of my life, ככה אני מרגישה, שזה הסיפור של קסנדרה, שבעצם קסנדרה נענשה על ידי אחת האלות או האלים, אני לא זוכרת, בזה שהיא, כמובן רוב הסיכויים שהיה איזה אל שרצה לשכב איתה והיא לא הסכימה, אז היא לא רצתה בו, אז הוא העניש אותה, והעונש שלה היה שאת תהיי נביאה, את תדעי את האמת כל מה הולך לקרות, אבל אף אחד לא יאמין לך. וואו. כן, זה סופר, אני כאילו, אני לא יודעת להסביר כמה אני ננגעת מהסיפור הזה, כי כאילו לאורך שנים, וזה נורא מרגש לראות שזה משתנה, אבל זה ממש מסע חיים כאילו שלי, גם עם כל כך הרבה עניינים בחיים הפרטיים שלי, שסתם דוגמה, אני החלטתי שאני רוצה ללדת בבית לפני 20 שנה, שזה עוד לא היה כל כך מדובר ומקובל וזה, וכאילו כמה לא קיבלתי מכל הסביבה, כאילו לא היה בן אדם אחד שתמך בי, חוץ מהבן זוג שלי, שגם הוא היה מאוד מאוסס, וכמה הייתי צריכה כאילו להילחם או לעמוד על שלי כנגד הקול החברתי, והרבה סיפורים גם אחרי זה מול הממסד הרפואי בעיקר, זה מעניין, שקשורים לילדים שלי, שרופאים אומרים לי את צריכה לעשות ככה, ואני אומרת לא, אני לא צריכה לעשות ככה, אני מרגישה אחרת, ואני יודעת שהכל בסדר, או ואומרים לך, והרופא אומר לך, על אחריותך, הילד שלך יכול למות, וכאילו איזה מצב זה בשביל אימא לעמוד בו, ולעמוד על שלי שוב, אבל מה שמעניין זה שככל שזה קורה יותר ויותר, אז אני לומדת לתקף את הקול של עצמי, את האינטואיציה של עצמי, אני כל כך מעריכה אותה היום, היא כל כך חכמה, וכאילו השיא השיאים של זה אני חושבת היה בקורונה, שפשוט כאילו אני בתוך רגע ידעתי שמשקרים לי, לא ידעתי מה האמת, אבל ידעתי שמשקרים לי, וזהו, זה ממש מסע עם הקול הפנימי הזה, כן. ואני חושבת שזה ממש, מה שאמרת עכשיו, זה ממש הדרך החוצה מזה, כי בעצם את עמדת על שלך, כי זה היה הדבר שהיית כל כך בטוחה בו.
כי זה היה הלידה שלך, זה היה התינוק שלך או התינוקת, והרבה פעמים כשזה באמת דברים כאלה גדולים שהנשמה שלנו זועקת אליהם, שזה כבר לא איזה לחישה, וזה כבר לא משהו טוב, לא, בסדר, לא נורא, אז נלך למסעדה הזאת, למרות שאני רוצה ממש מסעדה אחרת, אפילו לא אמרתי את זה. בשבילי זה היה המסע הראשון שלי באפריקה, שמסעתי לשנה, וזה היה מפחיד, וזה היה מטורף, וסיבה היחידה שעשיתי את זה בסוף, זה באמת כי זה היה חזק מדי, זה היה חזק מדי, לא יכולתי להתעלם מזה. ואולי באמת אם אנחנו כן חוזרות למה נשים עושות בזמן הזה, אז אנחנו לא כל כך יודעות, כי זה עולם זכרי, אבל אנחנו כן יודעות, גם אני ידעתי, וזה היה לי ברור מאליו, וזה נראה לי היגיון ברור ופשוט, שאנחנו לא נכנסים עכשיו להילחם, כי מה זה אומר? זה אומר שהחטופים ימותו גם מאש צה"ל, מה ההיגיון פה? מה זה יעזור עכשיו? עוד ילדים חיילים מתים. כן, המילה הזאת חיילים, זה ילדים שלנו. נכון, זה ילדים, ומה הרעיון פה? מה זה יביא? אבל זה לא העולם שלנו, ואולי אני לא אמיצה מספיק, אבל מה שאני לפחות אומרת הרבה, זה שלתלמידות שלי, זה שאנחנו עכשיו זרות זרעים, אני לא יודעת אם אנחנו נצליח לשנות כרגע משהו דרמטי נורא. ואני אסביר מה אני בעצם אומרת. אני לא יודעת אם אתן מכירות, נשים עושות שלום, והסיפור שהן לוקחות ממנו השראה זה הסיפור של ליבריה. שמעתן על הסיפור הזה? ספרי לנו. אני אספר בקצרה, כי זה סיפור ארוך. בליבריה, לא יודעת 10-20 שנה אחורה, לא זוכרת, הייתה מלחמת אזרחים מזעזעת, כאילו ילדים חיילים, ממש ילדים, זוועות שהתחוללו, וכמובן ילדים ונשים סבלו, ואמא אחת, יום אחד, בוקר אחד, הבן שלה ביקש ממנה סופגניה, יש פה מין סופגניות מקומיות כאלה מאוד טעימות, והיא נשברה, היא פשוט, זה היה רגע השבירה שלה, שהיא לא יכולה לתת לילד של הסופגניה, לא שאין לה אוכל לתת לו, אלא שאין לה לתת לו את הדבר הזה שהוא עכשיו בא לו. והיא הובילה מחאה, היא הוציאה את כל, אני חושבת שהיא הייתה גם מוכרת בשוק, הוציאה את כל המוכרות, וכאן אנשים יש להן את הביחד הזה שאנחנו מנסות לבנות, וכל המוכרות של השוק יצאו לרחובות, ואיתן לאט לאט כל המוכרות של השוק, של כל ליבריה, ועוד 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 נשים ואימהות, זאת הייתה מחאה של אימהות, והם הצליחו להביא את המנהיגים של שני הכוחות, לשבת לשיחות שלום, אבל אז כמובן הם לקחו את הזמן, בדיוק כמו שבאמת אנחנו חוות את זה כרגע, שאנשים מתים ולא אכפת להם, פשוט לא מעניין אותם, לקחו את הזמן, ואז הנשים האלה שישבו מחוץ לאולם הדיונים, יום אחד הכריזו שאם הגברים יצאו מהדלת, הם מתפשטות. עכשיו כאן זה טאבו מאוד גדול שאמא תתפשט, כי זה הרי המקום שממנו באת לעולם, זה קדושה, שאתה תראה את אמא שלך ערומה, אתה מבייש אותה, אתה מבייש את עצמך, זה סוף העולם. וזה ככה במלא שבטים באפריקה, זה לא רק שם. אני שומעת על זה עכשיו עוד סיפורים. וזהו, והם לא יצאו, והם השיגו הסכם שלום. הם כל כך פחדו לצאת. ויש שלום, ויש, אני לא יודעת אם היא עדיין הנשיאה, אבל יש נשיאה אישה, ומלחמת האזרחים הסתיימה. עכשיו, שאני ראיתי את הסרט הזה, הייתי במפגש ראשון עם נשים עושות שלום, מה שהרגשתי זה מה ששיר לי, מה שאת אומרת, עם כל הכבוד, באמת, לכל העבודה שהן עושות, והרבה דברים שלי אין בכלל אומץ להיות מעורבת בהם, הן עדיין מדברות את השיח הגברי, ומה שעבד בליבריה זה עבד כי הערך של האימהות הוא כל כך חשוב, כי האימהות יודעות מי הן יודעות שהן אימהות, הן יודעות שהן נשים ויש להן כוח, והן יודעות שכשהן ידברו ככה לגברים אז זה יעשה משהו. אני לא יודעת מה זה יעשה אם אנחנו נלך ונתפשט, זאת אומרת, כי זה לא מקיש זה גם יכול לעשות משהו, אבל אין לנו, זאת אומרת אנחנו צריכות למצוא את הדרך שלנו,
וזה גם כל מה שאני עושה עם החוכמה הילידית שאני לומדת פה, זה הכל עניין של איך אנחנו מתרגמות, אני יודעת איך אני מתרגמת את זה לחיים שלי, אז איך אני יכולה להביא את זה עוד ועוד, איך אפשר לתרגם את זה, את החוכמה האנושית הבסיסית שהיא של כולנו, ואני לגמרי מאמינה בזה, איך לתרגם לעולם שלנו. אבל אני חושבת שהדבר הכי חשוב לתרגם זה באמת אימהות, ובאמת תראו כמה ארגונים יש, גם 4 אימהות שהוציאו אותנו מלבנון, ואת אומרת אימהות בחזית, אפילו לא שמעתי את השם הזה, אימא ערה ועוד ועוד, אז להיות אימהות, וזה אני חושבת מה שתפילת האימהות כן מביאה, נכון? זאת אומרת זה באמת אנרגיה חדשה. כן, כן, ממש, ואני באמת רואה בזה כצעד ראשון, כאילו התפילת לב שלי והחזון שלי זה שפשוט נתחיל לפעול, לטוות רשת נשית אימהית כזאת, דרך אגב, כשאנחנו אומרות אימהות זה לא, את עצמך אישה ללא ילדים, זה לא מישהי בהכרח שיש לה ילדים, אלא זה הקול הזה שבוקע מהרחם, גם מי שאין לה רחם, יש לה את זה, כאילו את ה... אז מין רשת נשית כזאת שתתחיל לדבר את השפה החדשה, יש לנו שוב המון ויז'נים של העולם החדש, העולם המתוקן, להתחיל כמה שיותר לדבר את זה ולבנות את זה, כי מציאות מתחילה בעיני רוחנו בסופו של דבר, ואנחנו חייבות כנגד כל הציניות והכוחניות וזה, ללכת את הדרך שלנו. אנחנו לא צריכות להיות לדעתי עסוקות בהתנגדות, כי התנגדות, שוב, היא מלחמה, והיא לא עובדת. זה איפשהו, הכוח, העיקרון השלישי של ניוטון אומר את זה, כאילו אתה מפעיל כוח, באותו זמן מופעל עליך כוח נגדי באותה עוצמה. אז לא, וגם ככל שאתה מדבר על מישהו, עסוק בו, כמו נגיד הממשלה שלנו או ראש הממשלה שלנו או משהו כזה, ככל שאנחנו נותנים להם במה, גם אם זה אתם לא בסדר, לכתוב, להגיד, לצעוק, אתם לא בסדר, זה עדיין משאיר אצלם את הכוח, אנחנו כאילו נותנים להם כוח בזה שאנחנו מדברים אותם בכלל, מזכירים אותם שהם בשדה שלנו בכלל, שאנחנו, אז פשוט להיות עסוקות ביצירה של החדש, וזה לא בהתעלמות ממה שקורה, כי הנה אנחנו הולכות לעוטף עזה, ואנחנו רוצות להביא לשם רפואה, למרחב הכל כך פצוע הזה, ולמרחב הכל כך מסוכסך בכל ישראל, ולנו כאנשים, כאימהות, או כאנשים בכלל, או כבני אדם, גם גברים מוזמנים לבוא לשם, שכל כך זכותים רגשית מהשנה האחרונה בארץ, ובכלל, זה באמת עוד התחיל קודם, זה כזה, אבל השנה האחרונה בארץ, כולנו שבורים, כולנו כאילו זה, אנחנו צריכים להתחיל לרפא את עצמנו כחברה, וזה כמו מישהי כתבה בקבוצה שלנו, זה כמו הנשיקה של אמא על הפצע, כאילו בואו נתחיל לעשות את זה. עולה לי להגיד משהו, שאנחנו לא לבד, אנחנו לא לבד. לאחת מאיתנו לא צריכות להיות את כל התשובות לאחת מאיתנו. אנחנו רשת, אנחנו עובדות עם כוחות נשגבים מאיתנו גם שהם כאן, כל אחת פשוט תעשה את התהליך שלה, כמו ששירלי את אמרת בהתחלה, רצית ללדת בבית, נתקעת במלא קולות. אחר כך הגיעה כבר הקורונה, כבר את יודעת, זהו, משקרים לי. לא חיכית שמישהו יגיד לך כן, לא כדאי לך, כן. זה התהליך האישי שלנו בעיניי. להתחזק, לדעת שאנחנו לא לבד, ולעשות את התהליך של להאמין בעצמנו, במי שאנחנו, עוד כל פעם יותר. אני מסכימה איתך מאוד ממש, אבל אני גם חושבת שמאוד מחזק
כשקורים דברים שהם, כשאנחנו מאחדות כוחות. בטח. או כשמישהי כותבת למשל משהו בפייסבוק ואת מוצאת בזה עדעוד לעצמך, לקול הנכבה שלך, בין אם זה מישהי אומרת אני כבר שותקת כבר 5 חודשים, מה קורה לי? ופתאום את אומרת וואי נכון, גם אני, מה קורה? כאילו, או כל דבר, או איזה חזון שיש, באמת לגלות שפתאום החזון שלך שחשבת שהוא רק שלך והוא הזוי והוא זה, לגלות שהוא קרה במקביל אצל מלא נשים, זה נורא מרגש וזה נורא מתקף. אז אני באמת ממש רוצה לחזק את האלמנט של הרשת בינינו, וגם באמת כמו שאמרת שאנחנו לא לבד, כי גם האדמה לדעתי, עם האדמה היא ממש תומכת אותנו. בשבילי לפחות זה מה שאני מרגישה, שכזה אני אעשה מה שאני יכולה, ואם האדמה נמצאת פה ככה לתמוך אותי, כי אני לטובתה, אז אני באמת ממש לטובתה, ואז היא לטובתי. וואו, זה יופי של משפט. 100%. אני רוצה רגע קצת לסכם, ואני אזמין ככה אולי מילים אחרונות ממי שרוצה לשתף, כי אנחנו כבר עוברות את השעה, אז אני לא רוצה להאריך יותר מדי, אבל אני יכולה להגיד אישית, אני העליתי את הלייב הזה והזמנתי את שירלי, בתקווה באמת למצוא בשבילי מזור ופתרון, ואני באמת מה שמתחזק לי מכל מה שאמרתם זה שבאמת המזור הוא מהביחד, ובאמת עכשיו שאני חושבת על זה, מה שכן קרה זה שבשנה הזאת אני מכירה יותר ויותר נשים שעושות עבודה מדהימה, פתאום הן נחשפות אליי ואני נחשפת אליהם, והרבה דרכך שירלי, אז זה ממש מדהים וכל הכבוד. אבל צריך פה לתת קרדיט ליעל, אני לא יודעת לשם משפחה שלה, את יודעת? היא כאילו, פריטלר, משהו, יש לה 2 שמות. נכון. שדרכה אני הכרתי אותך, ומשם זה כאילו פאף, נפתח כזה למלא, כאילו זה משהו, נכון. תודה יעל. והיא חיברה אותי אלייך דרך הפרק פודקאסט עם כבר פרופסור, היום פרופסור נוזהה, אל-אסד אל-הוזייל, שהיא חוקרת, בעצם התחום שלה זה עבודה סוציאלית, והיא מתעסקת בידע ילידי, זאת אומרת איך להתאים את העבודה הסוציאלית לחברות ילידיות, היא עצמה בדואית, במקום להכניס, וזה בדיוק הנשיות, אתה יודע, זה כאילו זה, במקום להכניס אותנו לקופסאות של התרבות הזכרית, איך להתחיל להתאים את התרבות לנשיות שהיא לא רק 50% מהעולם, אלא זה עם האדמה, אנחנו כולנו חיות פה במהות נשית לגמרי, ולא משנה, לא אסחף, זה כאילו בסך הכל 5,000 שנה מאז שכל זה השתנה, וגם כאן הגישה השבטית היא, שאת אומרת, זה אפילו לא רק נשים פיזיות, הגישה השבטית היא, אנחנו זה גם אנחנו עם החיות, ואנחנו עם הצמחים, ואנחנו עם העולם האנרגטי, ואנחנו עם הכוחות של הטבע, ואנחנו עם הקדמונים והקדמוניות שלנו, אז אנחנו לבד, בטח שאנחנו לא, אנחנו במקום מאוד קשה כרגע, אבל אנחנו כולנו יוצרות עתיד חדש, אני מאמינה שאני רואה את זה נגיד על האחייניות שלי, כמה הן הרבה יותר בטוחות בעצמן ממני, כמה הן יותר מודעות לעצמן ממני. אז כל עבודה שאנחנו עושות, כל דור, אני מאמינה ורוצה להאמין שכל דור זה יהיה יותר קל, ואנחנו עכשיו נותנות את הבסיס ואת הקרקע לזה. עדי, יש לך אולי משהו לתת לנו, בגלל שאת מתעסקת בקול, כי הדבר הזה שאמרת על קיבוץ מאוד דיבר אליי, אז כאילו איך לעזור לקול להשתחרר? כן, לפעמים שאני יושבת אחת על אחת עם אישה, והיא שרה, את מדברת על קול של שירה או באופן כללי? האמת, אני מדברת גם על המקום הזה התפוס, וגם הקול הפנימי שלנו שרוצה לצאת. אז גם קול של שירה, וגם קול פנימי, שזה אותו דבר בעצם. כן, בדיוק. אז מה אפשר לעשות לשחרר אותו?
כן. להכיר במה שאני מרגישה, להסכים להכיר בזה, לתת לזה להיות, לתת לזה לנוע. התנועה והבחירה. זאת אומרת, גם התנועה של זה שזה עכשיו, זה מה שקורה, וגם הבחירה המודעת לעשות אחרת. אז נגיד אם מישהי מגיעה והיא שרה ואני שומעת שהקול שלה, הוא יכול להיות, הוא יותר רועד או שהוא יותר קשה לה, ואז אני אומרת לה, תתחברי באמת למה שאת מרגישה עכשיו כשאת שרה את המילים האלה. זאת אומרת, החיבור הוא מאפשר לזה לזרום. אם זה יזרום רגע והיא תבכה קצת תוך כדי, אם זה יזרום כל דבר שיקרה שם, זה כמו לפתוח צנרת. אז להכיר בזה, לתת לזה נראות שזה ככה עכשיו, וגם אפשר לבחור אחרת, ולראות מה קורה. הייתי מתחילה. אז יכול להיות מאוד מה שאני מרגישה, זה יכול להיות מאוד שלא רציתי להתמודד עם הפחד שעלה והכאב. זה חד דבר משמעית. נורא גדול להתעסק איתו. אז יכול להיות שזה היה הרגע שבו הכל נסגר, כי עזבי להתמודד, לא רוצה. ועכשיו שירלי, את הזכרת את זה, שאנחנו מתקרבות לשנה, אז אני מתה מפחד. לא רק על המצב שלנו, אני מתה מפחד על מה זה יציף עכשיו, עוד פעם, אצל כולם. נורא מפחיד. אז אולי אי אפשר כשאני זוכרת שאני אור, ואני זוכרת למה באתי לכאן, ואני מסתנכרנת עם זה, ואני פועלת משם, אז אני שמה את עצמי על הנתיב הזה, אני שמה את עצמי שם. ואתן עושות את זה. וכן, הפחד הוא תמיד יבוא, וככל אנחנו יותר מאירות, זה יבוא יותר, הצללים מתפתחים איתנו, וזה גם מקבל מניפסטציה בחוץ. וזה פשוט מערכת יחסים. יש בי ספקות פחדים, והבחוץ משקף לי את זה, ואני מגיבה לזה, או בוחרת, רגע, אני לא מגיבה לזה, אני עסוקה בלהתחבר במקום להתנתק, להתחבר, אם זה דרך חיבור באמת לאדמה, דיברתם על האדמה, על אמא האדמה, החיבור לעצים, החיבור למים, החיבור לעצמי, הוא נותן לי, אני הולכת לבקר עץ, ואני בטוחה שגם אתן יודעות שזה יכול להיות 20 דקות עם עץ, ולא מפחיד יותר שום דבר. אני כאילו, סתם, אולי זה הנחת הנחות, אבל אני, כאילו, מה שנראה לי, שאני מרגישה איתכן. כן. יש דברים כן. אז זאת אומרת, יש את הדברים האלה שאנחנו יודעות שהם יעזרו לנו לא לפחד, ויעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושות. אז זה מין משחק כזה בין כן להכיר במה שאני מרגישה, ולא לשים את זה לגמרי עכשיו בצד וזה, לבין לא להישאב לזה, לא לתת לזה לקחת אותי, עד כדי כך שאני כבר משותקת. בסדר, אני מרגישה את זה, ועכשיו אני בוחרת, כי מתוך מי שאני בעולם, אני אור. תודה. תודה יש ששאלת. כאן עוד אישה שרוצה להביע את עצמה, את קולה? כן. אני אגיד, שלום. אוי, רצית? אנחנו תקועות באותו זמן. את רוצה? תגידי את. אוקיי, טוב, אז שלום. והיה לי, קודם כל, אני כל הזמן חושבת איזה מעניין זה שאני לא מדברת, כי יש לי כל כך הרבה דברים לומר, כשאתם ביטאתם את עצמכם, ואז המקום הזה שבו אני מכניסה את מה שאתם אומרות אליי, ופנויה לקבל אותו, כאילו ההקשבה היא גם איזה כלי בעולם הזה, שהוא יפה. אבל מתי אני בעצם משמיעה את עצמי, ותופסת את המרחב עם מה שיש לי לומר, זה גם מעניין.
כאילו זה גם איזה דרך מעניינת להסתכל על מקומם של גברים, או לא גברים, או נגיד הפרקטיקה הגברית שהיא כל כך, אני משמיע את עצמי, אני מנכיח את עצמי במרחב, אני לא בטוח כמה אני מקשיב אי פעם למישהו, או צריך בכלל להכניס לתוכי מידע של אחרים, כי אני כל כך מלא ושלם ובטוח וסמכותי, אז מה אני בכלל צריך להקשיב? ואז זה מעניין, כאילו המקום הזה. חשבתי על זה שבאמת מ-7 באוקטובר יש לי ילדים צעירים, יש לי ילד על הרצף, אז זה מאוד לקח אותי פשוט להיות אימא מאוד מאוד טובה שלהם ולהגן על הכן. כאילו אני לא מצאתי בכלל מקום או זמן לכל ציבורי. כאילו מה אני עושה באופן הרחב של הדברים, באופן המצומצם של הדברים, אני כולי על זה ב-200%. לנהל שגרת יום, לשמור על התודעה שלהם, לשמור על התזונה שלהם, לשמור על השמחת חיים שלהם, לשמור על כל מה שקורה פה בבית הזה, שהוא יהיה מקום מצוין שממשיך להיות מזין לילדים שלי. אז זה באמת, כנראה שזה נשים כאילו בשלבים שלהם, אני עוד לא חכמת השבט, אני עוד עמוק בילדים שלי. אז זה תפקידים שונים של נשים בשלבים שונים של עצמן. אני מדמיינת שעוד 10 שנים הייתי יותר פנויה ללהגיד, אוקיי, מה אני עושה בקהילה שלי פה, בשכונה, ביישוב, בארץ. חשבתי גם הרבה על זה שהקול הנשי, כאילו, קודם כל קול זה מוזיקה, ומוזיקה זה דבר של לב, זה דבר של גוף, זה דבר שהוא לא מדבר שפה ליניארית וסכמטית וגברית. כאילו מתוך הטבע שלו, מתוך הטבע של מה זה מוזיקה, היא דבר של גוף ולב. אז לבטא קול שיש בו אינטואיציה נשית, זה נורא מורכב, כי הטרמינולוגיה היא פשוט אחרת לגמרי, ואני הרבה פעמים פשוט, אין לי את הטרמינולוגיה הזאת, לא למדתי אותה, היא לא מדוברת במרחב, אין לי. אז אנחנו מתחילות, אז שירי, את אומרת, זה אינטואיציה, ואת צריכה כל מיני, כאילו, עזרים, כי אין לך שפה, אין לנו, אנחנו חסרות שפה. להגיד את התשוקה הזאת, ללכת ולהגן על הילדים שלנו, אין לזה מילים. בתוך התרבות. אין לזה מילים שיש להם תוקף, שיש להם היסטוריה, שכולם מיד מבינים על מה את מדברת. את לא צריכה עכשיו לעשות כל מיני דימויים וזה, כולם מבינים אותך שאת אמרת. אני רוצה ללכת להציל את הילדים, כאילו, אני מדמיינת תרבות אחרת שזה כל כך ברור. וסתם, אני גם זמרת, אז אני יודעת שכשקולות נתקעים, אז זה באמת צריך את הגוף, כאילו לשחרר אותו, לטלטל אותו, לנער אותו, לדפוק עליו, להיות יחפות, ללכת על אדמה, כאילו להניע שם את המערכת של הדם והאוויר, להזיז את הדברים. זה נורא עוזר פשוט להפיק קול הרבה יותר מחובר. נעשה את זה. חשבתי על מלא דברים, עכשיו כזה עשיתי נקודות. ורד, אני חייבת להגיד, קודם כל איזה כיף להקשיב לך, ממש. דבר אחד שאני רוצה להגיד לך שבאמת יש תרבויות שמבינות אותך, זאת אומרת כל התרבויות הילידיות מבינות את השפה שלנו, כי תרבויות ילידיות הן תרבויות נשיות, והן תרבויות אימהיות, וזה דבר אחד. ודבר שני זה שבאמת מה שאת אומרת על האימהות שלך, זה ככה אמור להיות, כי בשבט יש הרבה אימהות, יש סבתות ויש אימהות כבר עם ילדים גדולים, והאימהות עם הילדים הקטנים, הם ברור, אין שומרות על ילדים, זה התפקיד שלהן בשנים האלה. אז אני נותנת לך תוקף מפה, מהמקום שלי שאנשים עוד חיים בצורה שפויה. ונועה, גם את זמרת, נכון? יש לנו פה, איזה מדהים. שבאתם ללייב של הכל. קבצנו.
היי, כיף להיות איתכם באותו מרחב, גם לפני הרבה שנים הקלטתי עם שירלי איזה שיר משמיעה את קולי, נכון? כן. ביליון וויסס, וואי, רייזינג, נכון, השמיע את כולם. וואו, הרבה שנים מדהים. אחורה. זה מאוד נעים לי ומתקף לי לפגוש אתכן, בעיקר כי אני מתמחה בלהשתבלל, לשרוד ולהיות מתחת לרדאר. זה צמד מילים שאני אומרת המון בתקופה הזאת, בכמה שנים האלה. כי באמת העיסוק שלי הוא בדברים בוא נגיד, אפשר לתמצת את החיים לצמד המילים לא ככה. לא ככה, לא ככה חינוך, לא ככה כלכלה, לא ככה אקולוגיה, לא ככה יחסים בין אנשים, לא ככה מיניות, לא, עזבו. ולעומת זאת המון, מה כן, מה כן, מה כן חזון, ובדרכים האלה פגשתי אתכן, שקראתי איזה משפט אצל מישהו השבוע שהוא משתדל לשמוט את הלא, את הרע, את מה שלא תומך, ולהעצים ולהרחיב ולהגדיל את הטוב, ובעצם זה מה שעשיתי כל החיים. בעיקשות כזאת היא סיזיפית, ומאוד אופטימית גם. אם זה לעבוד עם ילדים כל החיים, לי בעצמי גם אין ילדים, ולהוקיר כל מילה וכל ציור וכל דבר, וילדי האור שעבדתי איתם כל כך הרבה שנים, חלקם כרגע בעזה. זאת אומרת, בשבילי כל הדבר הזה זה יריקה בפרצוף שהולכת ומסלימה, וגם אני לא יכולה להגיד שאנחנו בשיא. אם זה דרך ידעים רוחניים של מסרים של המאיה ועולם חדש וחזון, ואם זה דרך להיות שותפה להקמת הפרמקלצ'ר בארץ, התנועה הזאת. והמוזיקה, אני עוסקת במוזיקה ברזילאית ובריקודי זוגות ובכל מה שקשור לדרכי תקשורת דווקא לא מילוליות אלא גופניות, מכבדות, וגם בקורונה וגם במלחמה זה הכל שלופ, דבר ראשון נכנס מתחת לרדאר, אם בכלל. מאוד קשה להזמין אנשים לשמוח, לרקוד, או אפילו להתרגש ממוזיקה שגם עושה להם לבכות בסופו של דבר. אז אנחנו עושים את ההופעות מתחת לרדאר ורוקדים מתחת לרדאר, ואני לא מפרסמת כלום, כמעט, שזה גם טוב, זה ניקה לי המון המון התעסקות עצמית שיש היום עם הרשתות, ואגו, ואיך זה ייראה, והמון המון שידור לרשת שהוא פחות רלוונטי. והתעסקות ריכוז כזה פנימי, גם מצורך ההישרדות. אני עד היום אורזת לשבי, מפרקת את התיק למקלט, אורזת אותו חזרה, נכנסים ילדים, מהר להכין להם תיק למקלט, כאילו מה קורה, זה בגוף, כאילו ההישרדותיות הזאת, וזה בכביש. בכביש זה מאוד מועצם, כי שם זה כן נוגע בי, אם הדברים עד עכשיו לא נגעו בי ישירות, למרות שאני באה ממשפחה של הלם קרב, ושל מלחמות ישראל, ושל תמיכה בהלומי קרב, ובמשפחות שכולות כל חיי, וחובה גם את הריפוי המדהים שעובר על אבא שלי והדור שלו כיום, שזה דבר מדהים, וזה גם אולי מתחבר למה שרחל, שכבר נראה לי לא איתנו, אמרה על המדינות האחרות שחוות את כל הבלגן הזה, ונשים שכמותנו ברשת הזאת, שאולי זה רק זרע, ואולי זה עוד רחוק, אבל בסוף זה יצטרך לקרות, שאנחנו נשים משנות את זה. אם אתן זוכרות את הסרט מים ואהבה, שם הם עשו את זה, הם הביאו מים, הזרימו את המים בסוף לכפר, דרך העקשנות של הגברים, דרך שביתת מין. אני לא בטוחה שזה מה שיקרה, אבל משהו יקרה וקורה, ואני שמחה להיות חלק מזה, אני משוועת להיות חלק מזה, וגם משתבללת להיות חלק מזה רק כשאני יודע שזה בטוח, אם זה אי פעם יהיה בטוח, ולפעמים מתפלק לי. זאת אומרת, פתאום אני חייבת להגיד, פתאום אני חייבת להזמין, כי באמת רוקדים וזה עושה לנו טוב, זה 3 שעות האלה שוואו, מחזקות אותנו וכל אחד מאיתנו חוזר ויש לו פתאום מה לתת. היום אני עובדת עם ילדים, כמו כל פעם שהדבר הזה יורד מתחת לקרקע, ועדיין ממשיכה עם המוזיקה, אבל זה לא קל, וכמובן עם האדמה וכל החיבור אליה והטבע, אבל אני רוצה להגיד לגבי הכל, לסיום, שאני לומדת שנגיד, הכי טוב היה אם כולנו היינו יושבים ובוכים, אוקיי? לדעתי זה היה מסיים את העניינים. אם כולם היו פשוט מורסים לעצמם תחת לכעס לגלות את הבכי, את הפחד ואת הכאב ואת העצב ואת הצער ואת האבל וכל הרגשות שמתחת לכעס, זה היה כנראה מביא את השלום. אבל אנחנו עוד לא שם. אז אני עושה את זה אצלי, וקשה לי לבכות, הכל מוחזק. הכל מאוד יהיה בסדר, הכל מאוד יהיה אופטימי, הכל מאוד... לא ביחד ננצח וזה חזקים לנצח, אבל כן
להיות חזקה, לא כאילו לשרוד בעולם הזה, שזה לא ייגע בי. אז אני מוצאת שמה שעוקף לי את הקושי לבכות הוא השירה, או אפילו הוצאת צלילים, אם זה באוטו, לצרוח, אם זה במקלחת מאוד מומלץ. ולא רק לצרוח, גם יש את הצלילים הגבוהים שיש להם את התפקידים שלהם, של התמרה של ספק עצמי וכן הלאה, ויש את הצלילים הנמוכים של החיבור לקרקע ולמציאות, כי כרגע אני יושבת במציאות מהממת. כולי מוקפת בצופיות פה, וזה קורה המון. זה קורה המון, הפער הבלתי נסבל הזה בין מה שקורה עם חטופים, מפונים, רצוחים, מה שתרצו, ונהרגים בכל הצדדים, שברור שיש אנשים וכוחות גדולים שמרוויחים מעצם המלחמה והפילוג, לבין המציאות והאספקטים שלה שהם נפלאים וממש מראים תקווה ברורה וכאילו למה אני נשארת פה? איזה אנשים מדהימים יש פה? ואז אני יוצאת לכביש ואימא'לה, בין הפון, לא פון, אבל בין הקטנה העצמית הזאת המפוחדת של מעדיפה לא לגעת בכלום, לבין מה זאת אומרת? ברור שיהיה פה הרבה יותר טוב. אנחנו בדיוק באנו בשביל זה, לזמן הזה, זה ברור לי. אני מזגזגת ביניהם וזה כנראה הזמן לעשות את זה. ואני מחכה לעוד ועוד ועוד התחברות שלנו והתעצמות שלנו, והנה, זה למשל אחד המפגשים. אז תודה על זה. זה יופי, תודה. שירלי, רצית להגיד משהו? לא. רק אמרתי, היא אמרה שיש לה צופיות, אז אמרתי גם אצלי, כל הזמן הם... יש עוד מישהי שרצתה לדבר? רעות, השמיעי קולך. אני רציתי לשלוח לכם את הקליפ שקוראים לו לביאה, ששירלי צילמה. אז שמתי לכם בצ'אט, בהמשך לשיחה. אולי תשימי בתגובות אחרי שזה איפשהו יהיה, גם. בתגובות על הלייב בקבוצה. כן. יאללה, מדהים. אז אני גם רוצה להגיד לנועה את אותו הדבר, שבאמת הביחד הזה הוא כל כך חשוב, ובכלל פשוט לדבר עם נשים. כן, אני אשתף שכאילו כאן עם כל המדהימות, באמת אני חיה את החלום שלי באפריקה, אבל מבחינה אחרת אני נורא מבודדת, כי אני זרה פה לחלוטין, ובמיוחד עכשיו שאני באמצע הבוש, שזה לא בעיר שלפחות יש גם אחרים שהם לא אפריקאים. אני לבד. אז דיברתי עם שירלי לפני כמה ימים, ואז פתאום אמרתי לה שאיזה כיף שאנחנו מדברות, והיא אמרה, את מוזמנת להתקשר, אבל לא עלה על דעתי סתם ככה להרים טלפון לשירלי. אז להזכיר לכולנו שפשוט לדבר, פשוט להרים טלפון, לדבר, לזכור שאנחנו לא לבד בזה, לספר מה חלמנו ומה היה החיזיון עם איזה תחושה התעוררנו הבוקר. זה נורא חשוב, זה ממש מתחזק לי עכשיו ביחד, כי באמת כאן לנשים זה הברור מאליו, ואז הן יודעות שזה הכוח שלהן, לא צריך להזכיר להן את זה כל הזמן. ואנחנו בונות את זה, אנחנו בונות באמת, אני קוראת לזה עולם עתיק חדש, כי זה לחזור למה שהיה, רוב האנושות, אבל זה לא יכול להיות מה שהיה. אז זה עתיק חדש. שירלי, את רוצה להגיד פרטים טכניים על תפילת האימהות לפני שנסיים? אני אשים לינק בתגובות, זה ביום חמישי, יום חמישי בגבעת התצפיתניות בשעה 6, ונורא נשמח. ממש חשוב לנו שתבואו ושתעבירו את זה הלאה, כי באמת אני מרגישה שזה זרעים של ריפוי, שצריך אותם עכשיו, ממש עכשיו, אין כאילו זמן. אני מרגישה שזה שיפט. אני אגיד רק עוד משהו, שאני לא אחראית על העיצוב של הטקס שהולך להיות שם, אבל שמעתי ככה את הבריף של הטקס, וזה נשמע לי ממש באמת מרפא, ממש חזק, מה שהולך להיות. אז גם כאילו מותאם לכולם, זה לא איזה משהו נורא
היפר רוחניקי או לא יודעת מה, זה כזה, באמת הבקשה שלנו היא להגיע לכולם, לכל אישה שחיה במרחב הזה. אז רציתי להוסיף שזה באמת מרגיש שיפט של באמת לבוא מהמקום של האימהות באמת, האימהות הנשית, זה מאוד מרגש. אז אני מזמינה מי שרוצה להישאר איתנו עוד קצת, אבל אנחנו נסיים את ההקלטה, ותודה לכולן שבאתן, ותודה שהשמעתן את כולכן, ואני מקווה שזה ייתן קצת, יפתח, אני חושבת שזה נתן לנו ריפוי, נכון? כן, ממש, תודה לי שכינסת את המרחב הזה, ממש. ואני מזמינה נשים שהקשיבו להקלטה לספר לנו מה זה עושה להן, לספר להן איך הן מרגישות, איך הן מרפאות את הקול שלהן. תודה, ביי ביי.